התאונה האחרונה שהייתה בחולון היא הייתה בעת פירוק של פיגום. זאת אומרת, היה פיגום רגיל וזרקו את המוטות לרצפה. אחד המוטות קפץ ופגע ברוכב אופניים, פגע לו בראש. עכשיו. מה קרה לו? מת. פשוט מאוד מת. אחד הגורמים המרכזיים לתאונות קטלניות בתחום הבניין הוא איכות הפיגומים והשימוש בהם, כאשר רבע ממקרי המוות באתרי בנייה בשנים האחרונות נגרמו כתוצאה מפיגומים שלא היו תקינים. הנושא של הפיגומים הוא נושא קריטי, כי בעצם זה המקום וזה הסטאפ שבו נהרגים ונפצעים הפועלים. יאללה. יאללה. תשמע, אתם עובדים בלי פיגומים כמו שצריך, בלי מעקות, קופצים מזה לזה. לא, יש מעקות, תצלם אותנו. יש מעקות? יש מעקות. איפה יש מעקות? תסתכל. איפה יש מעקות? זה קופץ, קופץ כמו, שמע, אתם ספורטאים, אבל חס וחלילה קורה משהו. הפיגומים באתר המצולם לא עומדים בכללי הבטיחות המחייבים מעבר למעקה המרכזי, שני קרשים תומכים נוספים שמיועדים למנוע נפילת פועלים וחפצים מהפיגום. כמו כן, סולמות פנימיים שיאפשרו מעבר בטוח מקומה לקומה. כשלי הבטיחות בפיגומים שבתמונה נפוצים בישראל. בעצם נותנים לקבלנים לעבוד בטכנולוגיות ישנות של פיגומים שהוצאו מהתקן באירופה לפני 50 שנה, ומדינת שמתפארת בתור סטארט-אפ ניישן ומפקירה את הפועלים שעובדים בבניין למוות ולפציעה בגלל זה. ובאמת, גם מכון התקנים הישראלי הכיר בכך שהתקן הישראלי לפיגומים מיושן ומסוכן ואימץ את התקן האירופי. המדרכי הרגל שאנחנו דורכים על הפיגום בתקן האירופאי הם מפלדה. כמו שהעמוד הוא מפלדה, גם המדרך רגל מפלדה. להבדיל, המדרך רגל שלנו בפיגום הישראלי זה לוחות עץ. ולוחות עץ בתהליך של הבנייה או משהו כזה הם מתייבשים, אתה בא, רואה מדרך רגל שלם, אבל אתה שם עליו את הרגל באמצע, פשוט מאוד נשבר, ואז העובד יורד למטה. מהשיחה עם אבי ברור מדוע הוחלט במכון התקנים הישראלי לאמץ את התקן האירופי החדש. אך התקן האירופי אינו מחייב את הקבלנים בארץ, אלא רק את מי שקונה ומייבא פיגומים, כך שלמעשה אין להחלטה כל משמעות. הלו. הגעתי להשכרת פיגומים, נכון? נכון. רציתי לשאול איזה פיגומים יש לכם? סוגים, זה פיגום אחד, זה פיגום טייחים, פיגום סליחים. ואיזה תקן יש לכם, כאילו זה עומד באיזשהו תקן? זה תקן ישראלי, כן, יש תקן ישראלי בדבר. הבנתי. כי אמרו לי, נגיד, שנכנס גם תקן אירופי חדש, שחייבים לעבוד איתו או משהו כזה, זה נכון? לא חייבים, לא, אבל יש רק עכשיו, יש רק תקן, התקן שבתוקף עכשיו הוא תקן ישראלי, לא תקן אירופי. יש לכם גם כאילו פיגומים של תקן אירופאי? לא. אתה יודע איפה יש להשיג כזה? לא. כל הפיגום שיש עכשיו באתר הבנייה זה פיגום עם תקן ישראלי. קבלנים יעדיפו לעמוד בתקן הישראלי, כי זה יותר זור להם, ואין להם שום בעיה מול דרישות החוק. והפיגום האירופאי נשאר בצד. אין מה לעשות, כי הוא פשוט מאוד הוא יקר מאוד ואף קבלן לא השתמש בו. אז אם התקן האירופאי יכול להציל עובדים ממוות ומפציעה, למה המדינה לא מכריחה את הקבלנים לעבור אליו? זאת אומרת, יש פה איזשהו מין זילות של חיי האדם של פועלי הבניין, שלא מוסברת אלא בעובדה שהממשלה והמוסדות של הממשלה והמוסדות האוכפים לגמרי תלויים באינטרסים של הקבלנים שלהם נוח להמשיך את המצב כפי שהוא.